זה עכשיו שאלות טריוויה. מה עכשיו לתקן? עוד פעם? לא סיכמנו שתהיו שאלות, חשבתי שזה שאלות כלליות. רעיון פוליטי. 120 על 80. אני ידעתי שזה 120 על 80. מה שאמרו לי זה 120 על 80, מה שיש לי זה בסדר. לא יודע, אבל כל עוד שזה מתחת ל-130-90, הכל טוב. מאיפה אני יודעת? אין לי שמץ מושג. אני יודעת שהרגע נבדקתי, ונאמר לי ש120 על 80, שזה לחץ הדם שלי, הוא מושלם. בדרך כלל זה 135 על 85 על 80. בסביבות 120 על 80. אני חושב שזה מה שכתוב כאן, נכון? זה 140 על 90. זה הרמות. קודם כל זו שאלה מעניינת, כי אני חושב שהערכים פה בכנסת אוטומטית משתנים, עם כל השטויות שמדברים פה, והעצבים והלחץ והסטרס, כמו שאומרים, היומיומי, אז פה הערכים צריכים להיות שונים, אבל ביומיום אני חושב שלחץ דם תקין 120-80, זה פלט, זה פיקס, אנחנו מרוצים. לשתות כוס מים, להירגע, לעבור מערוץ הכנסת לערוץ אחר, יש כל מיני... מה שאתם עושים עכשיו, ומה שאני עושה עכשיו, בדיוק מגביר את המודעות. ג'ודו גם אפשר. רק ספורט. להיות רגועים, לנוח. וגם יש כאלה תרופות לא חזקות שמבסטות את הלחץ דם. קודם כל לעקוב, זה מאוד מאוד חשוב לעקוב. כושר גופני ומשקל, אני חושבת שזה בעיקר, וכמובן כמה שפחות סטרס, אבל איך אפשר בזה. קודם כל, אני מעשן וזה לא טוב, אז אני ממליץ לך לא לעשן. תזונה, ספורט, אולי מתח קצת, הורדת מתח קצת, קשה להגיד את זה כחברי כנסת פה במשכן הזה, שרוב היום אנחנו באדרנלין גבוה וכנראה לחץ דם קצת יותר גבוה מאשר ברגיעה. אני עושה ספורט, אני עושה המון ספורט ואני מציע לכולם לעשות הרבה ספורט וזה יוריד לך את לחץ דם. הדבר החשוב הוא להיבדק מעת לעת מה התדירות הטובה. פעם בשנה למדוד, זה מצוין. מכיוון שלחץ דם שלכם הוא מתחת ל-120 על 80, לחץ דם אופטימלי, מפתיע קצת להתחשב בתפקיד, אבל... אני אגיד לך, אני מקפיד לעשות ספורט, אני מקפיד תזונה נכונה ככל האפשר בתוך סדר יום קצת מורכב, אבל כנראה שזה תוצאות טובות. ואני רוצה להודות לכם שבאתם לכאן, אז אני מקווה שגם חבריי וחברותיי יעשו את זה. מומלץ לעמוד בקשר, אם זה גבוה עם רופא. היום יש דברים פשוטים, תרופות שרופא יכול לעשות, לסדר את הדברים בלי קצבאות מיוחדות. חודש המודעות ליתר לחץ דם, חודש מאי, חודש שבו, שנקרא גם מים measurement month, או במים מתרכזים במדידה. אנחנו, החברה הישראלית ליתר לחץ דם, החלטנו לעשות בשנה יותר מרגיל. במשך כל החודש הזה אנחנו מודדים לחץ דם לאנשים שלא ידעו מה לחץ הדם שלהם. אנחנו נמצאים בקניונים, מתנדבים של מד"א, אנחנו נמצאים בבסיסי צה"ל, בעזרת חובשים של צה"ל, אנחנו נמצאים במרפאות מכבי, אנחנו נמצאים היום בכנסת, מודדים לחץ דם ומכניסים את הנושא הזה למודעות, מסבירים לאנשים שצריך להפחית את המלח בדיאטה, שצריך לאכול דיאטה בריאה, דיאטה דאט דיאט, שצריך לעשות פעילות גופנית אירובית, וכך אנחנו תורמים להגברת המודעות והאיזון ליתר לחץ דם בישראל.